9 בבוקר, ספיישל ולוג אני קורא לזה, ולוג מיוחד במינו. אין חלב בבית. נשתה קפה, בלי חלב, מה נעשה? הולך להיות יום סופר קשוח היום. עד עכשיו רציתי לעשות אתגרים שאני אוכל, כמו בדי בילדרים ממש ממש מטורפים. אבל היום אני מתאמן, ביחד, עם אחד הבדי בילדרים הכי מוצלחים בארץ, שמייצג אותנו בחול, ברמות הכי גבוהות בעולם. ואני זוכר את עצמי בגיל 13, שהייתי מסתכל על תמונות שלו ואומר, אומייגאד, חבר'ה תראו, הייתי מראה לחברים שלי. והיינו מסתכלים ואומרים, כן, זה ההוא, המשוגע הזה, הכי שרירי, מי הכי שרירי בארץ, אחי? אני יודע, אני מכיר אותו, קוראים לו דני קנגנדונגווי, קדנגובי, תראה אחי, תראה. ובפייסבוק הייתי מראה להם תמונות שלו, אני זוכר מה מעלה לפייסבוק, לקרנפים 2013. זה נוסטלגיה מטורפת, ותראו אותנו היום, הצלחתי סוף סוף לדבר עם הבן אדם הזה שהייתי באמת מעריץ שלו, חד משמעי. הייתי מראה לחבר'ה, דני קנגנדובי, תראה אחי, הוא הכי חזק בארץ, תראה איזה שרירים אחי, דני קנגנדונגווי. אז דני קנגנוביץ', אני ואתה היום עושים אימון גב. אני מת מפחד, אני לא שקר, כי אמרת לי שזה הולך להיות אינטנסיבי מאוד. הוא הודיע לי מראש, אני ואינבל באים לבר שבע. איך חם? איך שחלב משנה את הקפה, אה? זה דוחה, וואי, יש כמו פועל בעניין. אני בבונזי! היי בונזי! יוצאים לבר שבע לפגוש את דני. שעה נסיעה בדיוק 55 דקות, ברכה, לא כזה רחוק. וואי, אנחנו נאחר, פאק. אנחנו קצת מאחרים לדני, מקווה שהוא לא יכעס. One hour later. בר שבע! העיר הקרובה ביותר ל... אה, יש לו פרופיל. איכסה, אנחנו הולכים להומס פלייט. טוב, אני ובונזי פה לבד, עושים אימון, מחכים לדני. איזה טירוף. דני, מה רוצים לעשות היום? מה עושים היום? אני הולך לשגע את שון, להראות לו באמת איך מתאמנים כמו שצריך. נעבוד על כל הדברים שהוא עושה בהם טעויות, כי אני עוקב אחריו ואני יודע. כדי שלא ייפצע בעתיד, כדי שיגדל ויתפתח. שון, חלבון המפורסם. כיף שבאת עד לפה. היום אנחנו נלך לעשות אימון יד קדמית וגב, בזה שאנחנו מותחים טיפה את הישבן ואת הגב התחתון. זה בדרך כלל מה שאתה נפצע בו. למה אתה נפצע בו? הגוף שלך הוא לא כל כך מאוזן. הגוף העליון והגוף התחתון שלך מאוד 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 חזקים, וזה כנראה החוליה החלשה. ברגע שאתה מתחיל לרדת לסקואט והגב התחתון שלך לא מוכן, שם אתה נפצע. וזה. והיום אנחנו נפתור לך את הבעיה הזאת אחת ולתמיד. שים לי יד על הגב התחתון, לא תשמע. שים נראה לי אני בורח מפה. המטרה שלנו שהסדר הראשונים היא להגיע לקשר מוח. זה אני טוב, ליד קדמית יש לי הכי הרבה קשר מוח. המטרה של כל המשחק המקדים הזה, של כל החימום הזה, זה להגיע לקשר שריר מוח מקסימלי, על משקל מקסימלי. והרגע שאנחנו מבצעים אותו זה סט ראשון. בכל תרגיל אני מבצע בין 2-3 סטים בלבד. סטים שנחשבים עבודה זה קרוב לקשר, לקשר עומר. אנחנו נעבוד בשלושת הפאזות האלה. יאללה, תן לי 15 חזרות, אתה מרים, בהתחלה בדיוק אתה נותן קיבוץ, קיבוץ, ומתרגל איזשהו ריתם של התנועה. תריב את המשקלים של דני, אני לא מאמין. עשינו את חמש. לא משנה. קשה לך? כן, זה רק חימום. רגע, מה זה החימום הארוך? אתה גם לא נח, לא נסעתי. אמרת לי שזה נוח אם אתה לא עובד. אני כן. אפשר לשבור את הכללים. עשינו שתי סטים, אנחנו מוסיפים עכשיו סופר סט, אפילו אותו פעמיים, וסיימנו את זה. זה כזה אינטנסיבי. סופר סט, אז בתרגיל הראשון, תצא חזרה אחת לפני קשר. זה לא יכול להשתמש. איך פחות או יותר יודעים? ככל שאני יותר ויותר לקשר, התנועה שלך מתחילה להיעד יותר. בשלב השלישי זה כבר חזרה אחת. שעתה ראשונה, העתה שנייה, טוב,
רגיש? פה ומחזיק חזק, אוטומטית האמה שלך מתחילה לפעול חזק. ברגע שאתה נופס פה, היכולת של האמה לעבוד חזק מנוטרלת. עומס ישר עובר לך. ברגע שאתה מתחיל קדימה, היכולת של הבנסים שלך להתקבץ גם. למה אני מוריד לפה? אני גורם לתנועה יותר של כול אור. משהו יפה ומעניין, כדי להוריד עומס מהגב תחתון שלי. עברתי איך עתירה בסמית, שלא עשיתי ממש הרבה זמן וזה מרגיש טוב. הדרך היא קצת שונה, פול אובר. אתה פשוט משתמש ממש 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 בפשיטת התקוף. פול אובר רגיל. ממש תחתית מלאכה ומלאכה. טוב, בתנועה ממש כאילו. הרגע שאתה עושה את זה, הולך צעד אחורה. בקשר. נכון זה שורף שלי? פסיכודלי. כל סט הוא פשוט מפתיע אותי ואת השרירים שלי ואותו ואת השרירים שלו. נותן לשריר סט קשה, ואז סט קשה ומוזר עם שוני, ואז סט קשה מוזר עם שוני ותרגיל אחר של דרופ סט. הלאה! חלום שמתיישב. צוק על דני באמצע אימון. זה היה החלום שלי מ-2013. סופר סט מאוד נחמד לסוף, כדי להוסיף טיפה גירוי. בכיוון אחר, האחיזה הזאת היא יותר אחיזה כוחנית, אתה יכול לייצר יותר כוח, ואז אנחנו עוברים לחבל בגלל שהטווח תנועה שם יותר ארוך, יותר קשה, אז המשקל שם יותר נמוך, אבל הקשר מוח של שם יהיה מקסימלי. תעדן את התנועה יותר לאט. תנסה כאילו להחזיק בקיבוץ, כן. צבא החלבונים? כן. גיים בקפטן. בגלל שהשקל כאן והתנועה היא קלה, באחרונים תרמה. בום, ספרינט. אחד, שתיים, אחד, שלוש. על רצח. וואט? ברגיל אחרון, אנחנו עושים טיבה במכשיר יהודי, תופסים באחיזה הרחבה כדי לקלוע לגב עליון, אנחנו לא הולכים להתאמץ פה יותר מדי, אנחנו עושים 3-4 סטים מנוחות קצרות, רק להזרים דם. כרגיל, בסט האחרון אנחנו נכניס טיפה טוויסט בעלילה, כמו בכל התרגיל. כל הזמן להפתיע את השריר. כל הזמן. אין 3-15, אין דבר כזה. עשית אגודל בתוך זה, קצת תעלה, המטרה שלך, כאילו המרפק סוגר לי כל שתי אלה. קצת יותר רחב, תרים את החזה, פיפס, יאללה. 10-12 חזרות. כל החגורה היה. יותר משקל, פחות חזרות, יותר סיכון להיות קצת. יותר משקל נמוך לחזרות גבוהות, לא יקרה שום דבר. ליישר את זה, ואז את זה. ליישר את זה, תוך כדי שאתה מעלה את זה. פיקס, נמתח. פיקס, כן, עשה. תרשמו לי בתגובות פה למטה כמה דברים. אחד, מה חשבתם על האימון והאם יש דברים שהייתם חושבים שאפשר לשפר באימון הזה? שתיים, אם אתם עוד רוצים שאני אעשה אימונים כאלה? ושלוש, זה הזמן לשים סאב לערוץ ברגע זה? פלינג!
קינג, תודה רבה לכולם. אנחנו ניפגש באוטו. נו, אז איך היה לך? אני צלמת מעולה. אתה תגלה בהמשך. אני אגלה בהמשך, ואני גם אגלה בהמשך איך הגב שלי הולך להתאושש מהאימון גב הפסיכי הזה, שלמדתי ממש הרבה מדני, ושגם אתם למדתם הרבה מדני, ושגם אתם רוצים לראות עוד אימונים כאלה עם עוד אנשים, כי מכל בן אדם אפשר ללמוד, ואני לומד על עצמי מה שטוב לי, וזה היה טוב לי. זה הרגיש לי מעולה, והאימון הרגיש מדהים, ותודה רבה לכל מי שצפה בוולוג המדהים הזה. נפגש בוולוג הבא. לא סיימתי את היוטיוב עד הרגע האחרון, עד שתגידו לי די, עד שתהיה לי צפייה אחת ביוטיוב, אני לא אפסיק. טוב.